האבולוציה העניקה לחיות ליליות יכולות מיוחדות כדי להתמצא בחשיכה. לינשוף, לדוגמה, יש עיניים גדולות שממלאות יותר מחצי מהגולגולת שלו. אבל אנשים עדיין צריכים אור כדי לראות בחשיכה. גם כאלה שישנים כל היום ואוכלים מלא גזר. צבאות ניסו לפתח טכנולוגיה לראיית לילה עוד במלחמת העולם השנייה, כי גפרורים היו בעייתיים. כיום הציוד לראיית לילה חדיש ביותר, אך הוא עדיין משמש ברובו לצרכים צבאיים, והוא יקר ומסורבן. צוות של חוקרים באוניברסיטת בן גוריון בנגב מפתח טכנולוגיה שמבטיחה יכולות של ראיית לילה במחיר נמוך ובגודל מיקרוסקופי לשימושים שאינם בהכרח צבאיים. החוקרים מפתחים חיפוי דקיק שממיר אור אינפרה אדום, שבני האדם לא רואים, לכדי אור רגיל. המחיר של משקפיים מחופות כאלה יהיה כשבריר מהמחיר של ציוד צבאי. איך זה עובד? החיפוי משתמש בטכנולוגיה ננו-פוטונית כדי לספוג אור אינפרה אדום ולהמיר אותו לזרם חשמלי. והזרם מומר לאור שהעין מסוגלת לראות. הטכנולוגיה החדשה לא תחליף את המערכות הכבדות של ראייה טרמית ארוכת טווח בהם משתמשים בצבא. אך במשקל של פחות מ-100 גרם ועם סוללת 20 וולט קטנטנה, תוכלו לראות למרחק כ-100 מטרים בתנאי ראייה של ליל ירח מלא. ראות לטווח כזה הופכת את הטכנולוגיה לרלוונטית עבור אנשי שירות הביטחון, מטיילים, צוותי חירום מתחום הרפואה וההצלה ועוד. צוות החוקרים ינסה להשתמש בטכנולוגיה החדשה במצלמות, גם במצלמות בסמארטפונים. אז אולי בקרוב נוכל לצלם את הסלפי שתמיד חלמנו עליו. סלפי עם ינשוף.